שלום לכם. אנחנו הולכים לעשות מדיטציה שמשלבת תפיחות, טאפינג, שיטת EFT. אז קודם כל קחו נשימה עמוקה. נתחיל להתמרכז, להביא את האנרגיה שלנו לכאן. כאן ועכשיו. במדיטציה הזו נגביר ביטחון עצמי ובהירות ונשחרר ספקות עצמיים. נזכיר לעצמנו שיש לנו את הזכות ליצור את המציאות והחוויה שלנו. זה הזמן להחזיר לעצמנו את תחושת הערך העצמי. תוכלו להניח יד אחת על הלב, יד שנייה על הבטן. תבחינו איך אתם מרגישים עכשיו. תהיו עם התחושות. אפשר להתנתק מהמחשבות והשיפוט. איך שאתם כרגע זה מצוין. אז ניקח נשימה, ועם השאיפה נרגיש את הבטן קצת עולה, ואז עם הוצאת האוויר, אפשר דרך פתח צר בפה, הבטן נכנסת, חלה רגיעה. ניקח עוד שאיפה עמוקה מהאף, אפשר להוציא עם הנחה, ועוד שאיפה עמוקה. שכל האוויר יצא. ועוד שאיפה מהאף, בטן עולה. פשוט להיות. עם העיניים פתוחות או עצומות, נוכל להתחיל לטפוח עם 4 אצבעות של יד ימין על צד כף היד של יד שמאל מתחת לזרת ועד האמה. אתם תראו שיש שם בדיוק מקום ל4 אצבעות, וכל המדיטציה אנחנו נטפח. זו הנקודה הראשונה. אז תתחילו בקצב קבוע. תגיד, זה יכול להיות טה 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 טה, תפיחות, ותחזרו אחריי. למרות שאני מרגיש ככה, אני מוכן להיות לצידי באופן מלא. למרות שאני מרגיש איך שאני מרגיש, אני בריאה שלמה ואהובה. זה המקום שלי כרגע. ואני עדיין ראוי להערכה העצמית שלי. ועכשיו נעבור לטפוח על קודקוד הראש עם 5 אצבעות, עם יד אחת או 2 ידיים, או אפשר להחליף יד כל כמה שניות, ותחזרו אחריי. אני אוהב את הרעיון של להיות יותר בטוח במי שאני. ובמהלך המדיטציה התנסח בלשון זכר, כמובן, שאם אישה שומעת, היא
היא תנסח בלשון נקבה. ועכשיו נטפח על החלק הפנימי של הגבות, מעל האף, עם שתי אצבעות, עם יד אחת או שתיים, ותחזרו אחריי. אני אוהב לקבל את עצמי כפי שאני. נטפח עכשיו לצידי העיניים על העצמות של הרכות, עם שתי אצבעות. זה ירגיש כל כך טוב, טפיחה עם שתי אצבעות מתחת לעיניים, לבטוח בעצמי. ועכשיו הטפיחות הן מתחת לאף. אני אפיק כל כך הרבה אנרגיה מתוכי, טפיחות על הסנטר, אם אתן אמון בעצמי, ואבטח בעצמי לחלוטין. ועכשיו מתחת עצם הבריח, על החלק העליון של החזה, עם 5 אצבעות, אפשר עם 2 ידיים או 1. זה ירגיש כל כך טוב, ועכשיו מתחת לבית השכי, עם יד אחת על הצלעות. לשחרר כל ספק עצמי וחוסר ביטחון, חזרה לתפיחה על קודקוד הראש, ולהתחיל להרגיש יותר מוערך ובטוח בעצמי. עכשיו תפיחה על החלק הפנימי של הגבות עם 2 אצבעות. אני מרגיש מוכן להיות יותר בטוח בעצמי. ועכשיו לצידי העיניים. אני מוכן להיות בעבורי ובצד שלי. טפיחות מתחת לעיניים, על העצם של ארובת העין. אני נפתח למציאות הזו עכשיו, מתחת לאף. הכל יכול להשתנות כל כך בקלות ובמהירות בעבורי. על הסנטר, לחלק העליון של הסנטר. אני מוכן להיות הגרסה החופשית והבטוחה של עצמי. ועכשיו, על החלק העליון של החזה, אני מתחייב להעניק גיבוי יותר מלא לעצמי, מתחת לבית השכי. אני בוחר להיות יותר בטוח בעצמי. טפיחה על קודקוד הראש. רק אני יכול להעניק לעצמי גיבוי מלא על הגבה הפנימית. אף אחד אחר לא יכול לעשות זאת עבורי. לצד העין. אני זה שיש לו את הכוח לבחור בעצמי באופן מלא. מתחת לעין. אני בוחר לגבות את עצמי עכשיו. מתחת לאף. אני בוחר לעמוד לצידי ועבורי לגמרי. טפיחות על החלק העליון של הסנטר באופן מודע, ועם מלוא תשומת הלב אני עומד לצד מי שאני. מתחת לעצם הבריח, על החלק העליון של החזה, אני עומד מאחורי הבחירות והמעשים שלי. מתחת לבית השכי על הצלעות, אני עומד מאחורי הרעיונות והיצירתיות שלי. על קודקוד הראש, אני מגבה את היופי שלי, האופי שלי. אני מגבה את התחושות שלי והרגשות שלי על הגבה הפנימית. אני עומד מאחורי הבחירות האישיות שלי. לצידי העיניים. אני בוחר בי. מתחת לעיניים. אני בוחר לראות את האמת שלי ולתת אמון באמת שלי.
מתחת לאף. אני מעניק לעצמי את הזכות לגבות את עצמי לחלוטין. על הסנטר. אני מכבד את הנוכחות שלי, את הלב שלי וההזדמנויות שלי. מתחת לעצם הבריח, אני מאשר את היופי, הערך והחשיבות שלי בעולם. מתחת לבית השחי, תפיחות. אני עומד מאחורי החלומות האישיים ומאחורי הדרך שלי לראות את הדברים. תפיחות על קודקוד הראש. אני עומד מאחורי כל מה שאמרתי. תפיחות על פנים הגבה. אני בעד ועם עצמי לגמרי. לצד העין, יחד איתי. אני אוהב ומקבל את עצמי לגמרי. מתחת לעין. אני מכבד את עצמי. מתחת לאף. אני חוגג את עצמי. על הסנטר. אני מעריך את עצמי. מתחת לעצם הבריח עם יד אחת או שתי ידיים. אני גאה בעצמי. מתחת לבית השחי. אני בוטח בעצמי. על קודקוד הראש. אני בוחר להיות בטוח בעצמי. תפיחות על פנים הגבה. לחזור אחריי. אני אוהב את עצמי. לצד העין. אני מדהים. מתחת לעין. אני מאמין בעצמי. מתחת לאף. אני ביטוי שלם וייחודי של הנצח. על הסנטר. אני לוקח אחריות על עצמי. מתחת לעצם הבריח. אני לוקח אחריות על הבחירות שלי. מתחת לבית השחי, לטפוח, לחזור אחריי. אני היחיד שיכול לקבל את עצמי בשלמות. סבב אחרון. תפיחה על הקודקוד. כל מה שאני אומר, אתם אומרים איתי. אני נותן תוקף ליופי ולאמת של הקיום שלי לעד. פנים הגבה. אני לגמרי נמצא לצידי ועבורי. לצד העין. אף אדם אחר לא צריך להסכים איתי, להבין אותי, או אפילו לראות אותי. מתחת לעין. בגלל שאני מכיר בערך שלי ובאור שלי באופן מוחלט. מתחת לאף. תפיחות. אני אוהב את מי שאני. על הסנטר. אני לגמרי מאמין בכוחות שלי. על החלק העליון של החזה. אני לגמרי מתמסר להיטיב לעצמי. מתחת לבית השחי. אני אוהב לכבד ולחגוג את עצם הקיום שלי. ונחזור עכשיו לטפוח
על צד כף היד, מתחת לזרת, עם 4 אצבעות, כדי לסגור את האימון שלנו. אז תגידו יחד איתי. אני לגמרי מגבה את עצמי. הבחירות שלי מגובות ובעלות חשיבות. אני עומד לצד מי שאני ולצד הקיום הייחודי שלי. אני בוחר בי. אני נמצא לצידי. אני קיבלתי והפנמתי את זה. יש לי את כל מה שצריך, וכך קורה. עבודה מעולה. עכשיו נאפשר לידיים שלנו לנוח לצידי הגוף או על הירכיים. עיניים עצומות. שאיפה עמוקה. נשים לב, איך ההרגשה שלנו עכשיו? נפלא. אפשר לחזור על התרגיל הזה כמה פעמים שתצטרכו. אפשר לבחור הצהרה שאהובה עליכם ולחזור עליה כמה פעמים, תוך כדי תפיחות על נקודה אחת או על כמה נקודות, כדי לעגן את הידיעה יותר עמוק בגוף שלנו ובהוויה שלנו. כאשר אנחנו מבינים שככל שאנחנו בוחרים יותר לגבות את עצמנו ולעמוד לצידנו ובעדנו, כך נפיק יותר אנרגיות ויכולות שישתחררו מתוך ההוויה שלנו. האנרגיה המהדהדת הזו תאפשר לנו לחיות עם יותר עוצמה, ביטחון ושלום פנימי, בנתיב הגבוה ביותר שמכיל את האור והחלומות הגדולים ביותר שלנו, שהם אפשריים לגמרי. תודה שהצטרפתם אליי היום ושהבאתם את הנוכחות שלכם. מתי שירגיש לכם נוח, תוכלו לפקוח עיניים, למתוח את הידיים, את הרגליים, את הגב, איך שתרצו. מי ייתן ותרגישו את ההוויה שלכם, את הנשמה שלכם, בהירה וזורחת, כשאתם מתקדמים בנתיב שלכם בעולם. מי ייתן ותרגישו את החשיבות שלכם כאשר אתם מתקדמים על נתיב החיים שלכם בעולם, שתזכו להתרגש מהאור הייחודי שלכם ומההבנה שלכם איך לעשות את הדברים. אתם שווים, יש לכם תוקף, ונכון לחיות לפי מי שאתם באמת. יש לכם את הזכות להיות בטוחים בעצמכם. יש לכם את הזכות להיות מוגנים ולאהוב כל דבר לגביכם. באהבה, אסף.